גם השנה, כמובן בערב פסח, מפנים את הפתקים כדי להעבירם לגניזה. טבעי הדבר שהשנה היו פחות תיירים, אז יותר פתקים יש לנו מישראלים, אפילו הרבה יותר פתקים מאשר כל שנה, כיוון שאנחנו נמצאים בזמן של מלחמה, בזמן של הרבה תפילות, תפילות על חטופים, תפילות על ילדים שמשרתים בעזה ובכל מקום, תפילות על עם ישראל שמתמודד בהרבה מאוד זירות מול אלה שרוצים לחלותינו, כמו שנאמר בהגדה של פסח, ואיש שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. פה, המקום של השכינה, המקום שהתפילות עולות, שער השמיים, המון פתקים בשנה זו. הם פתקים שבהם מבקשים לא רק כל אחד על עצמו, אלא על עם ישראל כולו, על המצב בישראל, ונקווה שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו, והחודש הזה, חודש של ניסים, יהפוך לנו לניסים גדולים, שנזכה לגאולה, לשלווה, לאושר, לשמחה, לכל בית ישראל.